שלום וערב טוב, ברוכים הבאים לכל שוחרי הלדינו, וגם אם יש כאלה שאינם שוחרי הלדינו. הרשות הלאומית לתרבות הלדינו והחוג לשימור וקידום תרבות הלדינו מברכים אתכם בחג שמח, בריאות טובה והרבה נחת בימים טרופים אלה. הרשות הלאומית לתרבות הלדינו מוסיפה היום נדבך נוסף לפעילויות שלה בזום, עם הפרויקט החדש מסע בעולם הספרדי היהודי. אנחנו נבקש מיושבת ראש הרשות לתרבות הלדינו, הפרופסור תמר אלכסנדר, שתספר לנו בכמה מילים על הפרויקט החדש הזה. ערב טוב, כן, תודה אלברט, וערב טוב לכולם, אני שמחה לראות אתכם. אנחנו מתחילים באמת בסדרה חדשה של מפגשים, שהיא סדרה של מסע, של טיולים, כי בתקופה הזאת של הקורונה נמנע מאיתנו לנסוע לחו"ל, לי אישית זה אחד הדברים שמאוד חסרים לי, אז לפחות אנחנו נטייל באופן וירטואלי, עם מרצה מוסמך כמו דבורה רוטברט, וניפגש אחת לחודש, בכל יום שלישי הראשון של החודש, כל יום שלישי הראשון של החודש. כלומר שהמפגש הבא הוא 6 לינואר. ובכל חודש נטייל בעיר אחרת. אנחנו מתחילים עם סלוניקי, אנחנו נמשיך עם קורפו, ואחר כך עם ליסבון, ואחרי זה דוקטור אליעזר פאפו ידריך אותנו בסרייבו, וברובע הספרדי בירושלים העתיקה. כל המפגשים הם בעברית, כך שאנחנו משלבים, כי פעם בחודש יש לאלברט ולי מפגש שקשור בתאריך של החודש, באירוע, והוא בלדינו. ועכשיו זאת הזדמנות למפגשים בעברית. אז אני שמחה שדבורה נענתה להזמנה שלנו, ואנחנו יוצאים יחד למסע. בבקשה, תציג את דבורה. דבורה רוטברט מתל אביב, מרצה לספרות ולתרבויות עולם, כתבת גיאוגרפית וחוקרת את הסיפור היהודי. היא הוציאה ספרים להוראת ספרות למבוגרים. בבקשה דבורה. תודה רבה אלברט, תודה רבה, שלום לכולם, ברוכים הבאים. אני מאוד שמחה שזיהיתי חלק מהאנשים, לפחות בפנים, ואנחנו היום בתסלוניקי, זה השם היווני שלה, זה השם העכשווי שלה, סלנוק העות'מאנית, סלוניקה היהודית, אי אפשר להתחיל לדבר על סלוניקי בלי מוזיקה, אז בואו נשמע שיר על סלוניקי, שגם כשנמצאים באתונה תמיד מתגעגעים אליה, והזמרת היא מרינלה. Θεσσαλονίκη μου, μεγάλη φτωχομάνα, εσύ που βγάζεις τα καλύτερα παιδιά. Θεσσαλονίκη μου, μεγάλη φτωχομάνα, όπου κι αν πάω σ' έχω πάντα στην καρδιά. Θεσσαλονίκη μου, ποτέ δεν σ' απαρνιέμαι, είσαι η πατρίδα μου, το λέω και καφιέμαι. Είσαι η πατρίδα μου, το λέω και καφιέμαι. Θεσσαλονίκη μου, ποτέ δεν σ' απαρνιέμαι. אנחנו נכנסים לסלוניקי, זוהי מפת יוון, איפה נמצאת סלוניקי, אנחנו רואים איפה היא נמצאת, קרוב לבולגריה, קרוב למקדוניה, קרוב לטורקיה, נוכל לראות איך העות'מאנים הגיעו לאזור סלוניקי עוד לפני שכבשו את כל יוון, וכל הצבעוניות הזו זו יוון, עם איים קטנים שמפוזרים כמו פתיתי צמר גפן, ובמפגש הבא נדבר על שני איים מאוד יוצאי דופן,
זקינטוס וקורפו, עם יווניים עם פטינה איטלקית, וסיפור יהודי מצמרר. גם סיפור יפה, אבל גם סיפור קשה. אז בואו ככה קצת ציר הזמן, שנדע איפה אנחנו נמצאים. את העיר הזאת מייסדים לפני הספירה 316. מי מייסד אותה? קסנדר, שהיה אחד המצביעים של אלכסנדר הגדול, ונושא את אשתו, לאשתו קוראים תסלוניקי, היא אחותו של אלכסנדר, חצי אחות של אלכסנדר. ולמה קוראים לה תסלוניקי? כדי להזכיר את הניצחון על תסליה, ביחד עם ניקה אלת הניצחון. הרומאים יגיעו 100 שנה לאחר מכן, אחר כך גותים, פרסים, ערבים, בולגרים, כולם תוקפים ולא מצליחים, אבל 1430 כיבוש עות'מאני, כי שמע השליט העות'מאני, הולך לישון, חולם שאללה מתגלה לו בחלום, ומה הוא מושיט לו? ורד ביד, ואומר לו, הוורד הזה הוא תסלוניקי, לך תכבוש אותה. 1430 הוא מגיע. בין השנים 1890 וב-1917 שפות שמכלות חלק גדול מהעיר, בייחוד חלק מהאזור שגרים בו היהודים, ואני קופצת למאה ה-16, זו מאה מאוד חשובה, מגיעים לרחבי האימפריה העות'מאנית, מגורשי ספרד ופורטוגל. אנחנו יודעים ש4 שנים אחרי גירוש ספרד יהיה גירוש פורטוגל, אני אדבר על זה בהרצאה על ליסבון. 2 משיחי שקר מתפרסמים, דוד הראובני, שלמה מולכו, שמבטיחים שיגיעו לארץ, ואחד מהם יושב בכניסה לחצר הוותיקן ומבקש לחמש את היהודים כי הטיבר יעלה על גדותיו ורומא תתחסל, הוא כמובן מוצא את מותו, והגופה שלו מסתובבים איתה ברחבי אירופה כי מאמינים שיש גם איזה כוח מגי בגופה שלו. ב-1666 שבתאי צבי מגיע לעיר, בעיר נולדה התנועה הטורקים הצעירים, 1908, ולא פלא, זו עיר קוסמופוליטית, זו עיר שיש בו אנשים מכל העולם, זו עיר שמצחצחי נעליים דיברו ב6 שפות כדי לקבל פרנסה, זו עיר שאם היית שואל מה השעה, היו אומרים, רגע, על הפרנקה או על הטורקה, לפי איזה שעון אתם רוצים לדעת מה השעה? ב-1821 מתחיל המרד היווני, וסלוניקי רק בתחילת המאה ה-20, תהיה חלק מיוון. ב-23 הסכם לוזן שמוליד 2 דברים מאוד חשובים ביוון, בנייה מהירה, מאוד מזכיר את שיכוני העולים שלנו, וחילופי אוכלוסין בין טורקיה ליוון, ומוזיקה מופלאה ששמה מוזיקת הרבטיקו. מלחמת העולם השנייה, אני כמובן לא צריכה לציין את התאריך, זו המפה, לא חשובה, המפה כמו שאנחנו רואים שהיא מסודרת, ולמה היא מסודרת? כי השריפות הרסו חלק גדול מהעיר, והם מזמינים אדריכל צרפתי שיתכנן אותה מחדש, וכל מה שקשור למוסלמים כמעט הכל הורסים, והעיר מתחילה באמת להיבנות מחדש. לסלוניקי אין דמות היסטורית שיכולה להזדהות איתה. אתונה מזדהה עם האלה אתינה, שהעניקה לבני אדם את עץ הזית. לסלוניקי אין. ומחפשים ונוברים, לא צריך לחפש יותר מדי. ישנו אלכסנדר הגדול, שחי בין השנים 323-350 לפני הספירה, אבל הוא לא היה יווני, הוא היה מקדוני. אבל סלוניקי היא בירת מקדוניה, וויכוחים מאוד נוקבים בין יוון, בין חבל מקדוניה ביוון לבין מדינת מקדוניה והדגל, אבל לא ניכנס לחיכוכים האלה, לאחרונה חתמו על איזשהו הסכם, ומעמידים את פסלו של אלכסנדר הגדול על חלק גדול מהטיילת ששופץ והעריכו אותה, עם הכידונים ששימשו אותו למלחמה, עם הסוס האגדי שלו, קראו לו בוקפלו, קפלו זה ראש, ומספר את ההגדה שאי אפשר היה לרסן את הסוס, ורק אלכסנדר בגיל 10 מצליח לרסן את הסוס הזה, כי הסוס מאוד פוחד מהצל שלו, והוא מסתובב איתו כדי שהוא לא יראה את הצל שלו. אז הוא מונצח על הסוס הזה שהוביל אותו להרבה ניצחונות, ועם הצלקת שהוא ספג אותה באחד ממלחמותיו, ומתועדת פה המלחמה בינו לבין דריווש, מלך פרס. אלכסנדר הגדול
כל שטח שהוא כבש, הוא צרף את האנשים אליו, או אפילו נשא אישה ממה שקרוי היום אוזבקיסטן, ששמה היה רוקסלנה, גם נולד לו ילד, אבל הוא מת בגיל צעיר, אנחנו לא יודעים למה. האם הרעילו אותו, האם איזו מחלה שלא ניתנה לריפוי, אנחנו לא יודעים, כי הוא התחיל להתנהג כמו אל, ודרש שהתנהגו אליו כמו אל, וכשהוא שתה, הוא איבד עשתונות לגמרי, באחד ממסעות השכרות שלו אפילו רוצח חבר שלו, ואנחנו נפרדים מאלכסנדר הגדול, אבל לא לגמרי, כי הוא הביא את המושג שקוראים לו הלניזציה לכל האזורים שהוא כובש, והוא מופיע באגדות שלנו, מספרים שאלכסנדר הגדול רוכב על סוסו, רואה את שמעון הצדיק, יורד מהסוס כדי לא להתעלות מעל שמעון הצדיק. אנחנו קופצים לרומאים, 168 לפני הספירה, האזור הזה היום הוא אתר מורשת של יונסקו. קשת גלריוס, אנחנו יודעים, המצביעים הרומאים, כל ניצחון שלהם מנציחים באמצעות שער ניצחון. שער ניצחון, אנחנו מכירים את שער טיטוס ברומא, שמתעד את השבויים היהודים שמגיעים מהארץ לרומא, בסמוך לקשת הזאת, שעליה מתועדים הניצחונות של הקיסר המזרחי גלריוס, הפורום הרומאי, מכירים את הפורום של רומא, יש פה היום תיאטרון קטן, ויש אפילו מוזיאון קטן, וכולו נחבא בין הבתים, איך אמרתי, הבנייה המודרניסטית, קוביות, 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 בונים אותן מהר כדי לאכלס אנשים. במקום הזה נמצאת הרוטונדה. אולי המבנה הזה יכול לספר את כל ההיסטוריה של העיר. קודם גלריוס אולי רצה שזה יהיה מזולר, אולי מקדש לזהוס, מלך האלים במיתולוגיה היוונית, אחר כך הופך לכנסייה, מגיעים המוסלמים, הופך למסגד, המנהרת, הנה המנהרת נשאר פה, ואחר כך חוזר להיות כנסייה, והיום זה בניין לשימור, אז זו הרוטונדה המפורסמת, אנחנו צילמתי אותה גם באמצע השיפוצים. הקדוש של סלוניקי הוא דימיטריוס. דימיטריוס, אביו היה מושל העיר, הוא היה שימש באותו תפקיד אחריו, זו תקופה שרדפו אחרי נוצרים, אבל דימיטריוס שהיה צריך לרדוף אחרי הנוצרים, החליט שלא. הוא מכריז על עצמו כנוצרי, והוא דואג להפיץ את הנצרות. זה כמובן יוביל למותו, ואנשי העיר, הנוצרים, אוספים את גופתו, קוברים במקום הזה, ומעל הגופה מציבים כנסייה שמוקדשת לדמיטריוס הקדוש. איך הם אומרים? הוא הציל אותם מהסלאבים, הוא הציל אותם בהרבה אירועים היסטוריים קשים, אבל הוא לא הצליח להציל אותם מהכיבוש המוסלמי, אבל ב-1912 כן הצליח להציל אותם ועזר להם לסלק את המוסלמים מסלוניקי. אז זו הכנסייה שהפכה גם היא כנסייה, מסגד וחוזר כנסייה. אנחנו נציץ לתוך כנסייה כי אנחנו נראה בה את העמודים המפוחמים שמספרים על השריפה הגדולה של 1917, ובכוונה השאירו אותם כמות שהם כדי לא לשכוח את ההיסטוריה. צריך לזכור שבשריפה הזו היה מאוד חם, הרוחות נשבו לכיוון הלא נכון מבחינת השריפה, והיא קילתה כמעט את כל האזור של היהודים העניים בעיר. אלא המרחצאות הרומיים מתחת לכנסייה, ופה קבור דמיטריוס הקדוש על פי המסורת הנוצרית במקום הזה. שוב אנחנו רואים בין הבניינים עוד אתר של יונסקו, זאת כנסיית איה סופיה, שמעתיקה את כנסיית האם באיסטנבול, שהיום חזרה להיות מסגד, ארדואן החזיר אותה לסיפור של מסגד, היא רק קצת יותר קטנה בממדים שלה, היא הופכת להיות מסגד, מסלקים את המנהרת וחוזרת להיות כנסייה, וכך היא נראית היום איה סופיה. אנחנו לאורך הטיילת המפורסמת של תסלוניקי עם הוולטה, הוולטה זה הטיול המסורתי שעורכים לאורך הטיילת בשעת אחר הצהריים, גם היום בתקופת קורונה עוד עושים את הטיול המסורתי הזה, והטיילת הזאת מביאה אותנו אל המגדל הלבן, או כפי שקראו לו מגדל האדמים. מי בנה אותו? יש סברה שהוונציאנים שקדמו לעות'מאנים, יש סברה שהעות'מאנים, אבל למה מגדל הדמים?
כי בתוך המגדל הזה היו מוציאים אנשים להורג, ובתוך המגדל הזה נתן השליט העות'מאני הוראה להרוג את כל היאניצ'רים. מי היו היאניצ'רים? יאניצ'ר זה מתגייס חדש, ילד שחטפו אותו נוצרי, שחטפו אותו ממשפחתו, והסלמו אותו והוא משרת בצבא הטורקי. בסלוניקי, הטורקים מגלים לסלוניקי את כל עושי הצרות שלהם, וגם היאניצ'רים, והעיר הופכת להיות עיר מאוד מאוד לא בטוחה. גופות של פושעים תלויות על הגדרות, נוצרים עשירים אפילו מעסיקים כומר פרטי בבית, שלא יאלצו ללכת לכנסייה, זה היה כרוך בסכנת נפשות ממש. אבל יש פה אסיר שאומר, אתם יודעים מה, שחררו אותי מהמאסר, ואני אצבע לכם את המגדל, והוא צובע את המגדל בצבע לבן, ומאז מופיע המגדל הלבן גם בשירי יהודי סלוניקי, ומה יש היום בתוך המגדל שהוא כבר פחות לבן? מוזיאון לתולדות העיר, כשאפשר לפגוש בתוכו את הסיפור היהודי, את הסבל היהודי של סלוניקי, של הימים בשנות ה-20, 30, של המאה ה-19, של המאה ה-20, מגיע לארץ, כי מזעיקים אותו לעבוד בנמל חיפה ולימים בנמל תל אביב. מהחוף הים אנחנו נעפיל כלפי מעלה, לאורך החומה עם המגדלים, החומה היא קדומה, המגדלים תוספות של המוסלמים, של העות'מאנים, במאה ה-19 המוסלמים נקראים האימפריה העות'מאנית האיש החולה של אירופה, כבר לא יורים פה, רק כשהורגים פושע ורק כשמסתיים צום הרמדאן, אז שומעים את יריות התותחים, ואנחנו מעפילים למעלה לאורך החומה, כדי להגיע למבצר שמשקיף על העיר, ובעצם מסביר לנו למה קסנדר בחר במקום הזה להקים בה את העיר סלוניקי. הים, שינוע, אפשר מלמעלה ממעלה הגבעה לראות ספינת אויב מתקרבת, ודבר חשוב, אפשר להציץ לכיוון הר האולימפוס, ששם יושבים כל האלים היווניים, האלים הפגניים. אז אנחנו במבצר הזה, ששמו ידיקולה, רשמתי גם את השמות שתוכלו, דרך אגב, לא אמרתי שאפשר לשאול שאלות בצ'אט, וברצון עם סיומה של ההרצאה, אני אענה לכולם, אני גם אתן מספר טלפון, מי שירצה פרטים נוספים. אז אנחנו בידיקולה שהפך לבית סוהר, וידיקולה מסביב למבצר הזה, נמצאת השכונה העות'מאנית של העיר, ואם ניכנס לשכונה, אנחנו נזכר בשכונות דומות, בספרנבולו, באיסטנבול, במקומות שונים ברחבי טורקיה, אבל הטורקים שגרים פה ייאלצו עם חילופי האוכלוסין לעזוב את סלוניקי ולחזור כמובן לטורקיה. אז התושבים נוצרים, סלאבים, איטלקים, גרמנים, מי לא מגיע? מוסלמים ויהודים. ויש תקופות שיהודים מהווים את רוב תושבי העיר. יום המנוחה בסלוניקי היה יום שבת, ומספר נושא הגרמני שמגיע בתחילת המאה ה-20 לעיר, ומעלה את זיכרונותיו על הכתב, ומספר בשבת העיר מושבתת, בחגים יהודיים העיר מושבתת, כי המשקל של היהודים, הם היו סוחרים, הם סיפקו את כל המדים ליאניצ'רים, הם הועסקו במכרות הכסף, אנחנו יודעים שהווזיר של סולימן המפואר מעסיק מומחים יהודים למכרות הכסף באזור, והם כל כך בטוחים בעצמם וכל כך חזקים, כשהם שומעים על עלילות דם באנקונה, הם מאיימים שהם יתנכלו לשלטונות, ואפילו מאיימים להפיץ דבר, זאת אומרת מלחמה ביולוגית, איזה רעיון מוזר של אז של מלחמה ביולוגית. זה היה ביתם של אחד היהודים העשירים, הם גרים ברחוב שמאוד מאוד סמוך לים, והרחוב הזה אנחנו יכולים לראות לפי הדגלים של יוון שמתנוססים על הבית, זה רחוב וסיליס אולגס, שמתנוססים שהבניין כבר לא משמש יהודים, אלא או מוזיאון, או משטרה, או כל מוסד רשמי אחר ציבורי של העיר תסלוניקי. אני עוברת ליהודי שהתאסלם. זהו שבתאי צבי. נולד באזמיר, הוא תלמיד חכם,
הוא מקבל אישור לרבנות בגיל 18, משפחה מאוד עמידה, אבל פתאום ההתנהגות שלו מתחילה להיות מוזרה, הוא מתחתן עם ספר התורה, הוא מבטל צומות וסיגופים, ולפעמים הוא בהיי ולפעמים הוא בדאון, אז לא ידעו להסביר את זה. היום הפסיכיאטרים אומרים שכנראה הייתה לו מניה דיפרסיה. שבתאי צבי מפיץ את הבשורות שלו ברחבי האזור, אבל אנשים דוחים אותו, אתה לא יכול להתחתן עם ספר התורה, אתה לא יכול לבטל צומות, אתה לא יכול לבטל איסורים, אבל כשהוא מגיע לארץ ופוגש את נתן העזתי, נתן העזתי שולף איזה קלף ואומר לו, שנראה מאוד ישן, אתה הוא המשיח. הוא בא בזמן הנכון, הוא מגיע אחרי הסיפור של דוד הראובני ומשיחים אחרים, ומסתובבות המון שמועות. שליד סקוטלנד ראו ספינה עם מפרשים ממשי שמלאכיה דוברי עברית. ואנשים מתחילים להיכנס לסיגופים כדי לזרס את בואו של המשיח. לא אוכלים, קוברים את עצמם בחול, וכשיהודי רואה אדם זר, הוא מחייך, הוא אומר, אל תדאג, אנחנו נחייך אחרונים, המשיח שלנו בדרך. זו תקופה שקודם לה היו פרעות, זו תקופה שבסלוניקי גרים גם רומניוטים, גם יהודים שלא עברו את גלות ספרד אשכנז, הגיעו ישר מהארץ, גם מגורשי ספרד ופורטוגל, אבל גם יהודים מגרמניה, מפולין, מהונגריה, שעברו פרעות ובאים לסלוניקי, וכולם נמצאים פה, ומגיעים סוחרים מאיטליה, יהודים, כולם נמצאים, וזה הזמן הנכון לקבל מישהו שמבטיח להם איזושהי תקווה. אבל שבתאי צבי לא רק מבטיח תקווה, אלא שבתאי צבי גם מאמין שהוא יפגע בסולטן הטורקי, ומתחילים ויכוחים, ואוסרים אותו. כשאוסרים אותו, אומרים לו, שבתאי צבי, אתה רוצה להיות יהודי חי או משיח, מוסלמי חי או משיח מת? ושבתאי צבי בוחר להיות מוסלמי חי ולא משיח מת. ואיך היו אומרים היהודים? הלך שליח, חזר משיח. הוא יושב בגליפולי, ובאים אליו מעריצים מכל אירופה. התנועה השבתאית מתפרסת. ברגע שהוא מתאסלם, 200 משפחות יהודיות מתאסלמות ביחד איתו, ואיך קוראים להם? דונמה, הפוכים. הם הפוכים כי הם מקיימים אורח חיים מאוד מוזר. מדברים בבית לדינו, הם חוגגים חגי ישראל, הם הולכים למסגד, בחוץ המוסלמים, וזה יארך מספר דורות עד שהם יהפכו להיות מוסלמים גמורים, אבל לא לגמרי. יש עדיין באיסטנבול דונמה שמסתירים את המוצא שלהם, כי זה לא בדיוק מוצא חן בעיני ארדואן, שאנשים בצמרת השלטון, כמו טנסות שילר, שהייתה ראש ממשלת טורקיה, הייתה ממוצא דונמה, יש גם בית קברות של דונמה באיסטנבול. שבתאי צבי מגיע אליו נחמיה כהן. שבתאי צבי אומר שהוא משיח בן דוד, ונחמיה אומר, אני משיח בן יוסף. בהיסטוריה יוסף קודם לדוד, אז זה לא ייתכן שאתה המשיח. ואחרי הוויכוח הוא פוחד שהתנכלו לו, הוא פונה לשלטונות, מעליל על שבתאי צבי, מסלקים אותו משם, יקראו לו מוחמד אפנדי, 1676, הולך לעולמו, היה נשוי 4 פעמים, ילד אחד שאנחנו לא יודעים מה עלה בגורלו. אבל הסיפור של הדונמה, בתוך העיר, מביא סיפורים של רוחות, של שדים, של מזיקים. בבית הזה, שעד לפני 2 ראיתי אותו, ושנתיים האחרונות לא הייתי בסלוניקי, כבר כמעט שנה הלכו בבית, והבית הזה נמצא במקום מאוד יוקרתי בעיר, אף קבלן לא רוצה לקנות אותו, כי נמצאים פה ג'ינים, והוא פוחד מעין הרע, ואיך אמרו אז היהודים? תיזהרו, דאוז'ו כלו גוארדה אל דיו, תיזהרו מעין הרע. והבית עם הג'ינים, ומגפות שפורצות, וכשפורצות מגפות, היו בודקים בקבר, האם מישהו מת ממגפה או מת ממחלה, סיפורים שכמעט מזכירים לנו את מה שקורה בעצם היום, אבל בתקופה אחרת, בתקופה יותר קשה לטיפול, ויותר קשה לריפוי כמובן. הדון מסקוקים למסגד, הם בונים מסגד משלהם, שמו יניג'מי. יניג'מי
היום הוא המוזיאון הארכיאולוגי של סלוניקי, אבל בואו נסתכל רגע על המסגד שהוא מאוד אקלקטי, רנסנס, הוא מערבב סגנונות, ובואו תשימו לב, אנחנו רואים פה מגיני דוד, כי בתוך המסגד הם שיפצו סימנים לעבר שלהם, אנחנו ממוצא יהודי, וזה הסימן ממש בתוך המסגד, מגיני דוד שמאתרים אותו, ואני רוצה להגיע לדון מאוד מאוד ידוע, ששמו מוסטפא כמאל, או כפי שאנחנו מכירים לו, אטאטורק. איפה הוא נולד? בית סלוניקי, זה הבית של המשפחה. הבית של המשפחה, אנחנו רואים את הבית, וכששבתאי צבי מתאסלם, ו200 משפחות מתאסלמות יחד איתו, תבוא אשתו ותגיד שאחיה יעקב, שקוראים לו קרידו, הוא בעצם הממשיך של שבתאי צבי, עוד 300 משפחות מתאסלמות. ואז מגיע רוסו ברכיה, וגם איתו מתאסלמים, ואז יש זרמים שונים בתוך העיר, שמקימים בתי ספר, בתי הספר שלה היו מצוינים, כך שהילד שגר פה, מוסטפא, ישלח לאחד מבתי הספר של הדונמה, במיוחד שהמשפחה שלו היא ממוצא דונמה. אז אנחנו, אטאטורק, 1881, 1938, הזניק את טורקיה, הפריד דת ומדינה, ועשה דבר חשוב, שינה את האלפבית לאלפבית לטיני, זה לא כל כך פשוט, זה ספרים, זה דפוס, זה הכל משתנה, ויום אחד הוא פוגש את איתמר בן אבי, בנו של אליעזר בן יהודה, ובשיחה שמתעוררת, הוא מביע את סלידתו מעליית הנאצים לשלטון בגרמניה, והוא מספר לאליעזר בן יהודה, אני ממוצא דונמה. כמובן שארדואן משתמש בזה, היום מנסה למחוק את אטאטורק, אבי הטורקים, או מוסטפא כמאל המושלם, מההיסטוריה, אי אפשר למחוק אותו לגמרי, אבל הוא מאוד מנסה לגמד אותו, ואת החלק שלו בתוך ההיסטוריה. אטאטורק גם נתן זכויות לנשים, הלבוש שלו גם השתנה, כי קודם חפשו תרבוש, עכשיו אנחנו רואים כובע מערבי, תלבושת מערבית, זה הבית שלו, פה הוא חי, לימים המשפחה שלו נאלצה לעזוב את יוון, וכמובן לחזור או לעבור לטורקיה. אז זה הבית, החליפה המערבית שלו, ממש לבוש מערבי, ואני רוצה להגיע לדמות אחרת, שאין לו קשר עם יהודים, אבל יש לו השפעה מאוד גדולה על מה שקורה בעיר. קוראים לו פייר לוטי, זה הכינוי שלו, או השם האמיתי פרנסואה ויוון, 1850-1923, צרפתי. הוא היה מלאך, ויחד עם הצי הצרפתי, מנמל לנמל, ובכל נמל יש לו כמובן אישה, איך אומרים? לכל מלאך יש אישה בנמל. ואת השם לוטי, זה על שם של פרח, נתנו לו באיזה מקום במזרח, והוא כותב ספר על הניסיון שלו במזרח, שקוראים לו מדאם כריזנתם, ואת הספר הזה הופכים לאופרה ששמה מדאם בטרפליי של פוצ'יני. איך הוא חשוב לענייננו? הוא מגיע לסלוניקי. הוא לא נראה דמות מקומית. שתי נשים יהודיות נותנות לו תלבושת של מוסלמי, ושיוכל להלך בעיר באמת באופן חופשי לחלוטין. הוא מהלך בעיר, ביום אחד הוא רואה סבכה, ומבעד לסבכה מציצות אליו עיניים ירוקות יפהפיות, הרי נשים מוסלמיות לא יכלו ללכת בגילוי פנים בחוץ. יש לו כבר מספיק ניסיון עם נשים, הוא מנסה לבדוק מי האישה הזאת, מי זו, ומגלה ששמה זיאדה, היא נשואה לסוחר מאוד עשיר, ואנחנו לא יודעים איך, הוא שיחד את המשרתת שלה, אנחנו לא יודעים איך הוא עשה את זה, אבל הוא מצליח להיפגש איתה בארבע עיניים. וקורה מה שקורה הרבה פעמים, זה קורה, תמר, נכון? מתאהבים אחד בשנייה, היא נשואה, מוסלמית, אם תופסים אותה אנחנו יודעים מה יהיה גורלה, והוא אורח פורח, מלאך שעוד מעט יגיע לנמל אחר. כשבעלה עובר לאיסטנבול, היא מודיעה לו, אני עוברת לאיסטנבול, הוא אומר, אל תדאגי, אני גם מגיע לאיסטנבול, הוא מצליח למצוא לעצמו תפקיד באיסטנבול, ואתם בטח מכירים באיסטנבול את גבעת פייר לוטי, את קפה פייר לוטי,
והוא מגיע לאיסטנבול ונמשך הרומן. באחת המלחמות של טורקיה, הוא נאלץ לעזוב את איסטנבול, הוא עוזב את הזיאדה, הוא מבקש מחבר, תשמור על קשר, כתוב לי מה קורה איתה, תעזור לי לדעת מה קורה איתה, ונעלמו עקבותיה. ויושב פייר לוטי, שהוא גם סופר, וכותב ספר ששמו הזיאדה. הספר הופץ בכל השפות למעט עברית, לא יודעת למה עוד לא בעברית. ספרים אחרים שלו תורגמו לעברית, והוא כותב על הרומן של גבר עם אישה מוסלמית, על הפינוקים והחסדים, אבל הוא לא יודע איך לסיים את הרומן. אז הוא כותב שאחרי שנים הוא חוזר לאיסטנבול, הוא כבר עזב את סלוניקי, חוזר לאיסטנבול, והמשרתת שלו מספרת לו שהזיאדה מתה, והוא מתגייס לצבא כי הוא רוצה למות באחד הקרבות. זה הסיפור, אבל מסתבר שהמציאות די דומה לסיפור. הוא יגיע אחרי שהוא כותב את הסיפור לאיסטנבול, מגלה שהיא מתה, הולך לקבר שלה, אבל הוא רוצה לחיות, הוא לא רוצה למות, אז הוא חוזר לצרפת, ממשיך לחיות, אבל כותב את הספר הזיאדה, והספר הזה מביא לסלוניקי תיירות מסוג אחר, איך נקרא לזה? תיירות מין. כי הוא כותב על הקסם של נשות המזרח, והפינוקים, ואיך הן יודעות לטפל בגבר, ואנשים שהיו מגיעים אז בסוף המאה ה-19 לסלוניקי, העיר נראתה מופלאה, הקו הרקיע שלה עם המנהרטים והמסגדים היה מלהיב, וכשהיו יורדים לחוף, היו כבר מקיפים אותו כל מיני זונות ממין זכר וממין נקבה, והיו מחפשים את הנשים, אז זה מביא גם תיירות מסוג אחר לעיר סלוניקי, ויהודים, שזה לפעמים הטריד אותם, היו שמים על הבית שלט, פה גר המשפחה, זה בית של משפחה, אל תחפשו פה שום דבר אחר. אנחנו עם הבתים של היהודים, ויש פה באמת, רק על הרחוב הזה, רחוב אולגס, אפשר לספר הרבה סיפורים, אפשר לספר על וילה ביאנקה שגרה שם משפחת פרננדז, והבת מתאהבת בבחור נוצרי, והם בורחים, ואחר כך מתחתנים מחוץ לעיר, אפשר לספר על משפחת אלטיני שהייתה מאוד עשירה, על וילה מודיאני, חלק מהבתים של עשירי העיר, אנחנו רואים את דגל יוון מתנוסס, הפכו באמת להיות מבני ציבור, אחד הפך להיות המוזיאון הפולקלור של מקדוניה, השני הפך להיות המשטרה של סלוניקי, כל בניין הופך למשהו אחר, וזה פשוט ללכת בתוך הרחוב, ברחוב אולגס, ולפי המספרים לגלות כמה עשירים היו היהודים, כמה הם היו משמעותיים, הם פשוט החזיקו את הכלכלה של העיר, הם מימנו את המלחמות של העות'מאנים, והם הכניסו מיסים, הם היו המקום הראשון אחרי איסטנבול, במיסים שהם שילמו. וכשהם מרגישים שהעול כבד עליהם, הם פונים לסולימן המפואר, מי שבנה את חומות ירושלים, מבקשים הקלה במיסים, בתחילה הוא לא נעתר, אבל מאוחר יותר הם יקבלו גם הקלה בניסים. הבתים האלה כבר לא שייכים ליהודים, כי חלק עזבו אותם, חלק הלכו לדרך שלא שווים ממנה, וזה מפעל של משפחת אלטיני, אחת המשפחות העשירות בעולם היהודי, עכשיו מתכננים לעשות איתו משהו, לא הורסים אותו, בואו נראה מה יקרה איתו בעוד מספר שנים, אחרי, כי יוון עכשיו הייתה במשבר כלכלי, ועכשיו משבר רפואי שמוסיף. ואני קופצת במנהרת הזמן לתקופה שלפני מלחמת העולם השנייה. לפני מלחמת העולם השנייה, ראש הממשלה שמשרת לפרקים, וניזלוס, לא בדיוק ידוע כאוהד יהודים, יש לו עיתון שהוא השופר שלו, לעיתון קוראים מקדוניה. בעיתון הזה מספרים שיהודים חוברים לבולגרים ולמוסלמים ולמי לא, מבאישים את ריחם של היהודים. צריך לזכור שבאותה תקופה גם חל מהפך בתוך העיר, כי כשמגיעים היוונים ב-1912, השפה היוונית תופסת יותר מקום, השילוט יהיה ביוונית, הלדינו, שהייתה שפת הדיבור של היהודים ומשתלטת גם על היוונית, מצטמקת, יודעים יוונית אבל יודעים לדינו,
העיתונים הם ביוונית, אבל יש דף בלדינו, קודם היו רק עיתונים בלדינו, או כפי שקראו לשפה שלהם, אני ועממי נקרא ג'ודזמו, זה היה שמו של אני ועממי, ויש עלילות, ויש יחס, יש גם בעיה עם היהודים, הפליטים שמגיעים מטורקיה, מגיעים לכאן, לא רוצים שישבטו בשבת, שישבטו ביום ראשון, הם רוצים שישבטו בשבת, כי אם שופטים ביום ראשון זה פוגע להם בעסקים, אין להם גם בתים, הם משתלטים על רכוש יהודי, מתחילה מתיחות. הנאצים עולים לשלטון בגרמניה, אנחנו יודעים, 33, האיטלקים חוברים להם, האיטלקים רוצים להיכנס ליוון, פונים לראש ממשלת יוון דאז, ואומרים לו, תן לנו להיכנס, הוא אומר, אתם לא תיכנסו, והוא אומר להם אוכי, אוכי זה לא ביוונית, ועד היום יש להם חג, ב-28 באוקטובר ישנו חג האוכי, חג הלא ביוון, אפשר לדמיין חג שקוראים לו חג הלא, זה קצת מוזר לשמוע על חג הלא. האיטלקים נכנסים ליוון, היוונים עוטפים אותם, ואז הגרמנים נכנסים לתמונה, אי אפשר לעמוד בפניהם. אני רוצה להיכנס, לפני שאני ממשיכה את הסיפור היהודי, לאזור של הרובע היהודי. פה היה בית תמחוי לעניים, ואנחנו נשמע את מקהלת יהודי סלוניקי בשיר הדיו קרידה. הוא לא נכתב על רקע המלחמה, אבל זה שיר של פרידה, ובאמת קל לאמץ אותו כשמדובר על פרידה בעקבות מלחמה וכו'. צריך לזכור שבתחילת המלחמה, כשעוד לא מתנכלים ליהודים, המצב קשה, אין אוכל, היהודים מנותקים, אין להם קרובים בעורף של סלוניקי, שהוא עורף חקלאי, ומצב מאוד מאוד קשה שם. מקהלת יהודי סלוניקי. לקטוע, כי יש לנו עוד הרבה מה לדבר, והזמן קצר. 1941. עד אז לא נוגעים ביהודים, אין טלאי צהוב, ופתאום ביולי, באחד הימים, שולפים את האנשים מהבית, את הגברים, מעמידים אותם יום שלם בשמש של כיכר אלפטריאס, פלטיה אלפטריאס, מתעללים בהם קשות, הם צריכים אחר כך לעטות טלאי צהוב, ושנתיים לאחר מכן מתחילים לשלוח את היהודים לדרך שחזרו ממנה, מתוך כ-60,000 יהודים, 2,000 הצליחו להינצל וחזרו. הרב היה הרב קורץ.
הרב קורץ, יש היום המון ויכוחים, האם הוא שיתף פעולה עם הגרמנים או לא. באחד הכנסים שהשתתפתי בהם, במשכנות שאננים, אומר הבן שלו שהוא לא שיתף פעולה. אני יודעת שהדעות חלוקות בקרב יוצאי סלוניקי, כי הרב לא לחם בהוראה הזאת לשלוח את היהודים, סוגרים אותם בשכונת הברון הירש, ממש סוגרים אותם שם. יש שם, דרך אגב, יש עדיין בית חולים ששמו הירש, על שם הברון הירש, שתרם את הכסף, ואומרים להם שהם יעברו לפולין, הם מקבלים זלוטי מזויף, כסף מזויף, הם יעבדו בעבודת האדמה, והרב פשוט דואג שהם יתנהגו יפה, תביאו את בשורת העיר לפולין, תתנהגו בכבוד, עד כדי כך שאנשים רצו להרוג אותו, והוא לא נלחם בהוראה הזאת של הגרמנים. אנחנו לא יודעים שהוא עשה משהו כנגד, ואנחנו יודעים מה קרה ברכבות, הוא עברו לפולין, מה קרה ליהודים. אחרי המלחמה, הם רצו את הרכוש, אבל מי שלא היה בבית שלו, לא נוכח מספר שנים, זה כבר לא שייך לו. מה עושים? ארגונים יהודיים בארצות הברית נחלצו, והצליחו לחלץ חלק מהרכוש, או שווי ערך הרכוש עבור היהודים, כי חלק מהעסקים נתפסו על ידי יוונים שרק חיכו להזדמנות, חלק מהעסקים נתפסו על ידי גרמנים, חלק מהאנשים מתו, לא יודעים אפילו מי היורשים, והחליטו להקים פה מוזיאון יהודי. עכשיו, איפה הקימו אותו? היום הקהילה היא מאוד קטנה, כ-1,500, אבל הם דואגים לבית הספר, הם דואגים לעניים, הם באמת דואגים שיהיה דיור מוגן למבוגרים. לקחו פסאז' של חנויות, שהיו בו חנויות של יהודים, אנחנו רואים את הדלתות שנסגרות ונפתחות, ובחנויות האלה, במקום הזה יצרו מוזיאון יהודי, שמספר את תולדות העיר ותולדות יהדות העיר, ומביא אפילו מצבות שנלקחו מכ-20 בתי כנסת, 20 וכמה בתי כנסת שהיו ערב המלחמה, והיו אפילו תקופות שהיו יותר. היום יש 2 בתי כנסת, אחד ישן ששרד, אחד חדש, שלא פעילים כל יום. ההיסטוריה של העיר, תשמישי קדושה, ודגם הפסל שבא לציין את שואת יהודי סלוניקי. הפסל הזה, אם נסתכל עליו טוב, אנחנו רואים להבות ואנשים, באמת קשה לצפייה. הפסל הזה היה בתחילה באיזו כיכר נידחת בעיר, ואז החליטו להעביר אותו לפלטיה אלפטריאס, אותה כיכר שבה התנכלו ליהודים והתעללו הם במשך יום שלם, גזרו להם חצי זקן, תרגילי התעמלות, בלי שתייה, בלי אוכל. זו היה בעצם אות הפתיחה למה שעומד לקרות אחר כך. זה הפסל שנמצא ממש במרכז הכיכר במקום מאוד בולט. וזה מביא אותי לסיפור של האוניברסיטה ובית הקברות. בית הקברות היהודי היה במקום די מרכזי בעיר, אבל היוונים לקשו עין כי רצו להקים שם את האוניברסיטה. דרך אגב, אחד הבתים היהודיים משמש גם אוניברסיטה, אבל לפנות בית קברות זה דבר שגורר רעש ובעיה, לא עשו את זה. כשהגיעו הגרמנים, ביקשו מהם רשות לפנות את בית הקברות, ואנשים צריכים לדעת שתוך יומיים עליהם לפנות את בית הקברות. אני לא אכנס לתיאורים מאוד קשים, העבירו דברים בידיים, העבירו שרידי מצבות, קיבלו בית קברות בשולי העיר, עדיין היום הוא בשולי העיר, והדברים היו מאוד קשים, העבירו לשם את האנשים. נשאלת השאלה, למה בסלוניקי הייתה הצלחה כל כך גדולה, לעומת אתונה? באתונה ניצלו יותר אנשים. זה לא שלא היו אנשים שהצילו אחרים, אבל יחסית לא הצילו. צריך לזכור שהבישוף של העיר לא עושה כלום. צריך לזכור שהרב, אנחנו לא יודעים, היה יכול לעשות משהו או לא היה יכול לעשות, אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים שהרב של אתונה הקים מהומה. העיר, יותר משליש מהתושבים היו יהודים, זאת אומרת, הם לא יכלו להסתתר ולהתחבא. באתונה היו מעט יהודים, העיר הייתה יותר גדולה, יותר תושבים, היה להם יותר קל להיבלע בקרב התושבים ולברוח. אז המצב באתונה באמת היה הרבה יותר טוב. זו המצבה לזכר יהודי תסלוניקי,
לזכר אחיהם שנרצחו, ופה נמצאים השרידי עצמות, העבירו אפילו עצמות מבית הקברות הקודם לבית הקברות הזה. כאן שרידי בית הקברות של סלוניקי, של רבנים ועוד אחרים, ויש פה גם רבים אחרים, תלמידי חכמים, מורי הלכה שעשו את סלוניקי לעיר ואם לאחינו בני ישראל, ולא לחינם קראו לסלוניקי ירושלים של הבלקן, לא לחינם. המצבות האלה, אנחנו פוגשים אותם בבית הקברות, אבל איפה פגשו אותם? הם ריצפו מדרכות, אנשים לקחו אותם הביתה את המצבות, הם שימשו בטברנות למיניהן, מצבות עם כיתוב של שמות אנשים שמתו, אנשים יהודים. בית הקברות נראה היום כך, כי כולם מקבלים אותו קבר, לא משנה אם הוא עשיר או עני, במימון הקהילה היהודית, ולכן הכל זהה. יש פה גם אנדרטה שמוקדשת ל-12,898,000 לוחמי יוון, שלחמו והגנו על הכבוד הלאומי ועל שלמות המדינה במלחמת העולם. הם לקחו חלק, הם הרגישו את עצמם תושבי העיר. כשמגיע לשם, הייתה להם גם זהות עם המדינה. כשמגיעים לשם ז'בוטינסקי ובן גוריון, הם לא מצליחים לשכנע אותם לעלות, רק יותר מאוחר יתחילו להגיע לארץ. ואנחנו נפרדים מבית הקברות לטובת סיפורה של המוזיקה, שגם פה יש סיפור יהודי מעניין. למוזיקת הנשמה של יוון קוראים מוזיקת הרבטיקו. מאין זה בא? 1922, וניזלוס, ראש ממשלת יוון, החליט שבאזמיר, אזמיר כולה יוונית. חוץ מזה של היוונים יש חלום על יוון הגדולה, מגלו אידאה שיוון צריכה פעם לחזור לגבולות של פעם, ששלטה על חצי עולם, והוא מחליט לכבוש את איזמיר, הלא איזמירני. בקרב הזה הוא נכשל, כי עומדים כבר מולו הטורקים הצעירים ואטאטורק, והעיר עולה באש, אבל היוונים לא מצליחים לכבוש אותה. במשא ומתן בין שתי הממשלות מחליטים על ממש טיהור אתני, חילופי אוכלוסין. כ1.5 מיליון יוונים שחיו בטורקיה עוברים ליוון, כ0.5 מיליון עוברים לטורקיה, כשמדובר על סלוניקי מדובר על 100,000 שיבואו לסלוניקי ו30,000 שיעזבו. זאת אומרת ש30,000 מפנים מקומות עבודה ובתים ל100,000, זה יוצר כמובן בעיה נוספת. מה עושים כשהם מגיעים לכאן? אין להם מקצוע, חוץ מזה היוונים קוראים להם, אלה מזרע טורקים, הם לא יודעים יוונית, הם מדברים טורקית, הם אומנם נוצרים אורתודוקסים, אבל אין להם שום קשר ליוון, הם כבר דורות בטורקיה, או שקראו להם טבולים ביוגורט, כך קראו להם, אלה טבולים ביוגורט, מזרע טורקי. מה הם עושים? פותחים מסעדות, זה יותר קל לפתוח, ופותחים מועדוני מוזיקה. איך קוראים למוזיקה רבטיקו? זה שם שיגיע אחר כך. למה? רבט בטורקית זה מישהו שנמצא בשוליים, כזה פושע קטן, לא רוצח גדול, גנבה, שוט קטן וכו'. והם נמצאים בשוליים של החברה, מגיעים האנשים מטורקיה שגם הם בשוליים של החברה, ואז הם אומרים בואו נפקה ביחד, רע לנו נפקה ביחד, פותחים מועדוני רבטיקו. האנשים שהגיעו מטורקיה היו מעמד בינוני ואפילו גבוה, היו הולכים לבתי קפה, שומעים מוזיקה, ולפעמים שירים ידועים, לפעמים היו מאלתרים, כשזמר היה שוכח את המילים, מה אומרים אצלנו כששוכחים את המילים? לה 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 לה, זה פותר את הבעיה. שם היו אומרים, כשלא היו מילים, אמן, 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 ולבתי הקפה קראו בתי קפה אמן. אנחנו שומעים הרבה במוזיקה היוונית את המילה אמן. אז המוזיקה תקרא, לא מיד, תקרא אחר כך רבטיקו, מה שיאפיין אותה היא מוזיקת שוליים, לא רוצים לשמוע, השלטונות, כשיהיה המשטר הצבאי ביוון, השלטונות לא יאסרו על המוזיקה ועל הריקודים שמלווים אותה. הזמבקיקו, ריקוד שהגבר רוקד, עצוב, והצ'יפטטלי שהאישה רוקדת, חל איסור, לא רוצים לשמוע אותם. אבל כשוסילי ציצניס מתחיל לכתוב שירי רבטיקו, כשמנוס חג'ידקיס
בקונסרבטוריום אומר שזאת המוזיקה האמיתית של יוון, היא מושפעת מהשירים של האיים היוניים, נשמע אותם במפגש הבא, היא מושפעת ממוזיקה טורקית, היא מושפעת ממוזיקה כנסייתית ושירי עם, וכותב וסיליס ציצאניס את השיר הזה בסלוניקי. בתור נוצרי אורתודוקס וחבר בקהילה, החלטתי חביבי לקיים מצוות תפילה. קניתי פירורי טבק ובוף נחמד של נפס, ותכף התגלגלתי לי לאיוס ממס, איוס זה קדוש. מתחת לכיפות העגולות בכנסייה, הדלקתי לי נרגילה בשירת הללויה, ורב המלאכים ירד למטה כמו פנתר, מסטול על כל הראש מהעשן שהתאמר. אמר לי, שמע נוצרי, אני לא מרשיע את מי שבא לכנסייה להתפלל למושיע. פתאום איזה נזיר בא ואומר לי, תעצור, תזוז עכשיו, ותן לי שחטה, גם אני בתור. זאת אומרת, כולם, איפה זה מתקיים? במועדונים, הרבה חשיש, יש להם קוד לבוש, יש להם תמיד מקל, אם הם ייכנסו לאיזושהי תגרה, משתמשים בבוזוקי, אבל יש להם כלי יותר קטן מהבוזוקי בגלמה, והבגלמה הוא כלי שאפשר ליצור אותו מכפיס עץ קטן, אבל אפשר גם להבריח אותו לבית הכלא. אז בואו נראה איך נראה מועדון רבטיקו באתונה בסלוניקי, הבית של תומה. הרבה חשיש. Απόψε του Θωμά να σου παίξω μπαγλαμά, να κατέβουν οι αγγέλοι να χορέψουν τσιφτετέλοι, να κατέβουν οι αγγέλοι να χορέψουν τσιφτετέλοι. Κι αν μερακλωθείς πολύ και σ' αρέσει το βιολί, κι αν μερακλωθείς πολύ και σ' αρέσει το βιολί, με βιολί σαν τούρο βιολί να χορέψουν οι διαβόλοι, με βιολί σαν τούρο βιολί να χορέψουν οι διαβόλοι. Θα φτιαχτούμε όλοι μαζί, μα στο νόημα για να δεις θα σου εξηγήσει ο Πάπης. Μα στο νόημα για να δεις θα σου εξηγήσει ο Πάπης. Του Γιωργάκη δοξαριά θα σου κόψει τη μιλιά, του Γιωργάκη δοξαριά θα σου κόψει τη μιλιά. אנחנו כמובן נסתפק בקטע הזה לטובת זמרת הרבטיקו הידועה, הלוא היא רוזה אשכנזי. רוזה אשכנזי לא נולדה בסלוניקי, אבל תגיע לכאן. בגיל 12 כבר הייתה מסתובבת ברחובות, שרה ואוספת מטבעות, ואני פוגשת אפילו באחת ההרצאות שלי את בן אחיה, ואומר, את יודעת שהיא שרה בברית מילה שלי? מה, ואתה זוכר? בטח שאני זוכר. רוזה אשכנזי מתפרסמת כזמרת, היא תגיע גם לאתונה. מי שהציל אותה באתונה היה חייל יווני, שממש הצליח למנוע ממנה לעלות לרכבת. היא נולדה כנראה בשנת 1890, ומי שרוצה ככה לדעת עליה, אז ישנו סרט ששמו כנרית מתוקה שלי,
של בחור ישראלי חמוד שביים סרט על רוזה אשכנזי, אני מאוד ממליצה לצפות בסרט ולראות אותו. בחור שהיה מאוד רחוק מהסיפור היהודי והמוזיקה, והתחיל להאזין למוזיקה יוונית באיזו חושה בירושלים, והתחיל בירושלים, ונחשף לסיפור של רוזה אשכנזי. המשפחה שלה לא כל כך רצתה להכיר בה, היא נחשבה לדמות ככה טיפונת מפוקפקת, אבל כל הזמרות החשובות של יוון, חריס אלכסיו ואחרות, כולן היום שרות את השירים שלה, ובכלל כל מופע ביוון מסתיים בשירי רבטיקו. מופע ביוון זה 4 שעות, בסוף לא משנה מי שר, ב2 בלילה שירי רבטיקו. השווקים, שגם פה יש חלק יהודי, שוק מודיאנו, משפחת מודיאנו, אלי מודיאנו מתכנן את השוק הזה, שיש בו הכל מכל, ירקות והכל, זיתים בלי סוף, דגים, ואיך אומרים בשוק? אלה שצורכים הכי חזק זה בעלי דוכני הדגים. כי דגים אתה צריך למכור היום כשהם טריים, את הזיתים אתה צריך למכור גם מחר וגם מחרתיים. משפחת מודיאנו משפחה מאוד עשירה, אחת לשנתיים הצאצאים שלה מגיעים לסלוניקי להיפגש, אחד הצאצאים הידועים שקיבל לפני מספר שנים פרס נובל לספרות, פטריק מודיאנו שחי בפריס. אחת המשפחות באמת העשירות והחשובות בעולם היהודי. בשוק הזה נמצאת המשפחה הזאת, הם לא יהודים, הם טבולים ביוגורט, כי ההורים שלהם הגיעו בטרנספר הידוע לסלוניקי, ולא ידעו מה לעשות, פתחו מסעדה, וילדים ממשיכים את המסעדה, ובכל פעם אנחנו נפגשים, מצטלמים, ומגלים שהזמן עובר עלינו, ופה זה הצילום האחרון שהצטלמתי עם המשפחה הנחמדה הזאת. האוכל הוא כמובן תערובת של טורקיה ויוון ובלקן, מאוד מיוחד. בצמוד, לא רחוק מהשוק, נמצא חמם על יהוד, החמם ששימש את היהודים, שלידו היום יש שוק של פרחים, מוכרים בו פרחים, ושוק נוסף שלקחו חמם, והוא הפך לבזסטני, עם החנויות האלה שמצטטרות מתחת לכיפות של החמם. אני רוצה להיכנס למספר דקות לסלוניקי העכשווית, המודרנית. אז הכיכר החשובה ביותר, כיכר אריסטוטלוס, על שם אריסטו, הפילוסוף היווני החשוב, ולמה דווקא הוא? כי הוא היה המורה של אלכסנדר מוקדון, הוא היה ממוצא מקדוני, הפסל שלו ניצב במרכז הכיכר. אנחנו רואים שמהכיכר הזאת אפשר לראות את המבצר שמתנשא מעל העיר, ואפשר ללכת לכיוון הטיילת, שעוברת הרבה שיפוצים, גני מזרקות, גני תמות, גני נושאים, גן הפשה וגן פרחי המים, גנים שונים, והתוספת, אחת התוספות המאוד מעניינות שנוספו לסלוניקי בזמן האחרון, היא של פסל ואדריכל יווני מאוד ידוע, ששמו ג'ורג' זונגולופולוס, כן? זה השם שלו. הוא הופיע, גילו אותו בביאנלה של ונציה, העבודות שלו נמצאות ברחבי העולם, והוא נחשף לאומנות קינטית, זאת אומרת, הוא מציג, קוראים לעבודה הזו, המטריות של סלוניקי, הוא מציג את המטריות של סלוניקי, ואיך הוא אומר? זה משתלב בכלים של הטבע, מה שיוצר תנועה וקינטיקה, הרוח, אור השמש, הגשם, וזה הופך להיות לזהות מקומית, כי כשרצו ליצור מודעות למחלת הסרטן לדוגמה, לנשים, צבעו את המטריות בוורוד, בכל פעם יש איזה אירוע מיוחד, המטריות מוארות בצורה מאוד מיוחדת, וזו באמת אחת התוספות האחרונות של סלוניקי, וזה חלק מחיי היום-יום, באים לכאן אנשים, כל האזור ציפו את חוף הים בדק, זה החלק החדש של הטיילת, והוא הפך להיות באמת חלק מהעיר. מתחתנים שם, מצטלמים שם, הכל מתרחש במקום הזה. אנחנו נכנסים לרובע לדדיקה. רובע לדדיקה היום חיי הלילה של העיר, אבל רובע לדדיקה פעם היה אזור מסחר בזיתים, ביין, בשמן,
מאוחר יותר, אחרי השריפה, זה הפך להיות רוב הזנות של העיר, שהיה ידוע לשמצה, ובשנים האחרונות שיפצו את המקום, מלא מועדונים, ואנחנו נשמע עכשיו זמרת, שאני לא יודעת אם לומר, האם ישראלית או שהיא יווניה, כי היא קיבלה את פרס אומני ישראל, נשמע גליקריה, והיא תשיר על אומורפי סלוניקי, סלוניקי היפה. Είσαι το καμάρι της καρδιάς μου, Θεσσαλονίκη όμορφη γλυκιά. Κι αν ζω στην ξελογιάστρα την Αθήνα, για σένα τραγουδώ κάθε βραδιά. Όμορφη Θεσσαλονίκη, σου βράδια νοσταλγώ. Μέσα στα στενά σου τα σοκάκια έζησα τις πιο γλυκές στιγμές. Καντάδες χίλιες νύχτες έχω κάνει για όλες τις μποέμικες καρδιές. Όμορφη Θεσσαλονίκη, τα μαγικά σου βράδια νοσταλγώ. Πάντα με κρατάς στην αγκαλιά σου, πάντα σε θυμάμαι και πονώ. Κι αν είμαι τώρα λίγο μακριά σου, με τον καιρό κοντά σου θα βρεθώ. Όμορφη Θεσσαλονίκη, σου βράδια νοσταλγώ. אז אנחנו נפרדים מסלוניקי, אבל לפני שאנחנו נפרדים מסלוניקי, אנחנו פוגשים פה את יורגו דלרס ואת גורן ברגוביץ' בהופעה בסלוניקי. לפני שנפרדים, אני רוצה, אם אתם רוצים לשאול שאלות, אז בבקשה תכתבו בצ'אט, ואני אשמח לענות לכולכם. מספר הטלפון שלי, מי שרוצה לשאול עוד שאלות, 0544-777-395, ואני רוצה עכשיו לראות אתכם ולהיכנס לצ'אט, לראות אם יש שאלות. הם שואלים אם את יכולה להעביר להם את המצגת. בבקשה? הם שואלים אם את יכולה להעביר להם את המצגת. אוקיי, אני רואה שיש שאלות. אז השכונות היהודיות, שואלים אותי על השכונות היהודיות, העשירים גרו ברחוב מקביל לטיילת של הים וחלק על חוף הים, העניים גרו במרכז העיר, באזור שעלה בלהבות. דוד כהן, בן כיתה שלי, מה שלומך? יועץ ברשות הלדינו, לא מאמינה. למדנו יחד. תודה, דבורה, נהניתי. פעם שנייה, אני שמחה שלבנה חזרת להרצאה פעם שנייה. תודה רבה, היה מצוין. ורגע, יש עוד שאלות. היה כיף, מרגש ומאלף, תודה רבה. אפשר לקבל הקלטה. אני לא יכולתי להקליט, כי הזום הוא לא שלי, אני לא יודעת אם אתם הקלטתם. אתם הקלטתם, תמר?
כן, אנחנו הקלטנו, אבל לדעתי מה ששואלים אם הם רוצים לקבל כאילו את המצגת שאת הצגת. אם אני מבין נכון. אז אני מאוד מודה לכם על השתתפותכם. אנחנו ניפגש בחודש הבא בקורפו וזקינתוס עם סיפור מרתק, סיפור אישי שאני חוויתי אותו. יש לי היום בעקבות הסיפור הזה חברים יוונים בזקינתוס, ואני אשמח להיפגש איתכם שוב בהרצאה הבאה. תודה רבה לך תמר, תודה אלברט. תודה דבורה, היה מרתק. תודה דבורה, תודה הרצאה מרתקת, תודה רבה. נכון, אני ממש מצפה לטיול לקורפו. תודה רבה, היה נפלא, מרגש מאוד, תודה דבורה. דבורה, דוד כהן פה, בן כיתתך מהגימנסיה הריאלית, מברך אותך. לא רואה אותך. אני פה דוד כהן, בן כיתתך, לפני 2-3 נפגשנו אחרי 50 שנה. הנה. אוקיי, אני גם יועץ אצל תמר אלכסנדר ברשות הלדינו. נכון. רואה עולם קטן, דוד. ואני משתתף בשיעורים, אני מנסה לשחזר את הלדינו שלי אצל אלברט ישראל, כן, מה שנשכח מימי ראשון לציון, ואנחנו צריכים להודות לרשות הלדינו ולאלברט על שהגישו לנו אותך. תודה רבה, תמר. תודה רבה. בבקשה. היה מרגש מאוד.